ורוקדת. איך היא מציירת? בקלות פותרת תרגילי שרשרת. מכינה לנו עוגות, ללקק את האצבעות, מחברת מתקבים שמהם כולם לומדים. ילדה כל כך טובה, מיוחדת ויפה, אז רק עצנו להגיד יש יום הולדת לנהדרת, כל כך מוכשרת. מזמנות חמש קולות שש. יש יום הולדת לנהדרת, כל כך מוכשרת. חברה מושלמת, ואין מה להתכחש, יש לה אבא קצת טיפש, הוא כותב שירים גרועים, כולה מטר ושלושים, אחי כזאת גבוהה, מיוחדת וטובה, אז רק עצנו להגיד יש יום הולדת לנהדרת, כל כך מוכשרת. יש יום הולדת לנהדרת, כל כך מוכשרת. בזמן עוד חמש כולו בת שש. לא, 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 לא. שוקת, שבי, שוקת. מה, אני רוצה לשיר אבל. אבל אתה סתם צועק. מה זה? מה עשית, שבי? בטעות לחצתי כאן על איזה כפתור, זה לא מפסיק עכשיו. זה שם, הכפתור מצד שמאל. איזה, זה? הכפתור הזה? לא, זה הווליום, תנמיך. סליחה, הנה. הנה רגע. תודה לאל, באמת. נו, מה יהיה, שבי? אני לא יודע, זה המחושים שלי בטעות לוחצים פה, אבל אני לא שם לב אפילו. איפה זה עכשיו? באמא שלי, איזה שבלול מטומטם. הנה.